האלימות בני הנוער, לא, אני יודע לשמור על איתי. לא אומר הוא היה משהו בבאר שבע, לא היית יודע על זה. אם זה לא היה כותרת בחדשות, לא הייתי יודע. אבל זה לא היה נגיש לך. המצוינות שלהם זה עובדה שהיו כל הרשתות החברתיות האלה, שילד בשתי חברות פדופיל נופל עליו, כל הפורנו, פדופיל לא צריך את הטריגר של אינטרנט בשביל להיות פדופיל. הוא נפתח לילד בגן. שים לב לתנועות הרגליים, זה חלקי קלה יותר, אוקיי, לא סגורות, אבל כן, זה המרחק. האינטרנט חזקה, אבל האינטרנט מאפשר לו נוחה יותר לכל הקורבנות. בן אדם שהוא פדופיל, אוקיי. תסכים איתי שהמתירנות, לא, עושה משהו צריך. לא, אני. הביא איתו, עולם האינטרנט. כלפי בני נוער. זה לא דבר די, רוב אחרון לא פגע בך, אבל אתה פגעת אובר. האינטרנט מקצין אותי. תסכים איתי שהיום, המצב הפוליטי לא כמו שהיה בעבר. לא מסכים לך. פעם בארץ היה מלריה, היה בלגני, היה מחלות, היה טיפול, היה בעבורות, מחלות שאי אפשר להתמודד איתם. היום התוחלת חיים יותר גבוהה, משה. אז התוחלת חיים קודם כל, אתה מת היום בגיל 90 ולא בגיל 70. אבל אם אני מחזיר אותך עכשיו, יהיה לך שר של תחבורה ציבורית, לא יהיה לך אוכל יותר במסעדות, קפתי בחד מסכן, יהיה לך גזרות, היום האיכות חיים שלך יחזור לפרוע, שעכשיו מותר לדבר על איכות חיים, תמיד יהיה אוכל ותמיד יהיה עבודה רגילה. אדם איזה שעובד בעבודה, יש מגיעים משתף שקט. כולם טוענים שהרפואה היא כזאת. איך זה יכול להיות שהילדים שלנו בעבודות שלנו והסבים שלנו סרטן זה משהו שעוד הצליחו לבגר. הרפואה לא מספיק. לא משנה דובד, אבל עדיין יש את כמה דברים. כרגע אין להם הרבה לצורך תחשוב על זה ככה, אני סופג אחד בדרך פנימה, אבל מכניס שני פנימה. בום! זה מה שאני רוצה ממך. לא בדוח שלך ולא בדוח של עוד מהדוח. תימור. אני לא זמן לך.